לא, אנחנו לא עושים... עמרי. יוסף, אני מבקש אותך. נגיד לך, אין בעיה. הוא אמר לך, כל בסדר. אנחנו נעצור, נגיד לכם מתי לעצור. בדיוק. בסדר? נעשה פאוזה, נדבר קצת, אז. טוב, רק שנייה. לא יכול לגלות. יאללה, אנחנו בשידור. טוב, ראשית, ברק מברוק על הניצחון. לפחות ממה שאנחנו מבינים, קלטו אותך בטלוויזיה, אומר אחרי הגול הראשון לגיא צרפתי, אנחנו מפרקים אותם. הרגשת ככה שאתם באמת במום כזה שאי אפשר יהיה לעצור אתכם? לא יודע, לא זוכר, לא יודע מה אמרתי, אבל אין ספק שהרגשנו שאנחנו... הרגשנו שאנחנו באמת פותחים טוב את המשחק. אפילו הקהל עשה לנו את ההתקפה הראשונה במשחק, עם כל הפירוטכניקה, אבל הרגשנו טוב. ידענו שאנחנו צריכים לבוא ולשפר את הדברים נגד הפועל תל אביב, למרות שניצחנו, לשחק יותר מהר, להיות יותר מסודרים, להיות יותר תכליתיים, ואני חושב שראו זה מהדקה הראשונה שאנחנו באים בצורה טובה. ברק, כתבתי טור עכשיו בוואן, סגרתי אותו וכתבתי במילים האלה בסוף. ברק בחר ייכנס להיסטוריה של מכבי חיפה באותיות של זהב על הניצחון בדרבי הזה 5-1, כי אני, כשהייתי שחקן היה 4-1 במשחק שאני שחקתי בדרבי ניצחנו, אבל 5-1 עם תצוגה מפוארת, פירקתם אותם, שיחקתם ברמה של אירופה, לא ברמה של ליגה ישראלית. אין קצב כזה בליגה ישראלית. קודם כל, אין ספק שזה ניצחון שיכנס להיסטוריה של כולם, גם של הצוות וגם של השחקנים, אבל באמת, עשינו לעשות את הדברים נכון, וזה מה שיותר מעודד אותי. מעבר לניצחון, מעבר לזה שזה דרבי וזה חשוב לקהל, היה חשוב לנו לשפר את הדברים מהמשחקים הקודמים. ועשינו את זה, היינו הרבה יותר מסודרים בהתקפה, היינו יותר תכליתיים, הרווחנו את השטחים נכון, לחצנו אחרי איבוד, וגם היינו חשופים. צריך להגיד את האמת, היו בחצי הראשון כמה מצבים של הפועל חיפה, שהיו שווים עוד שני גולים, וגם את זה אנחנו צריכים לדעת את הדעת, כי לא בכל משחק יהיה לנו מזל, ואם היינו סופגים את ה-2-1, יכול להיות שהמשחק היה אחרת, אז גם את זה, מזה צריך ללמוד, אבל משחק ההתקפה שלנו משתפר, ואני שמח, כי השחקנים מיישמים את הדברים כמו שצריך, וצריך להמשיך. אתה יודע, לי לפחות באופן אישי, תקופה לא עבר בגרון הקטע של החבר'ה בקדימה, דין דוד וזה, אבל דין אני חושב שנותן יופי של הופעות, וכשאני חושב באמת שכל פעם מדברים אולי צריך חלוץ בינואר, אני חושב שגם דוניו, שנכנס מצוין, דין, מספקים יופי של תל זכורה. דיברנו על זה לפני, ואני ממשיך להגיד שיש לנו קבוצת התקפה מצוינת, וזה לא משנה כרגע מי כובש, היום לשמחתי גם כבשו גם מובן החלוצים, אבל... זה התחלק יפה בין כולם, גם גולים, גם בישולים, גם עוד מצבים. אפילו פאני קיבלת נתן גול, ככה ש... אפילו פאני? כן, כן. זה לא קורה הרבה, הוא צריך לתת יותר, הוא יודע. הוא התחיל טוב, ואז הוא... בסדר, הוא השתפר בהמשך. איך לא שמרו אותו, אבל בנייח? קודם כל היה יופי של תרגל, אבל זה לא משנה. דיברנו על משחק ההתקפה, ואנחנו עושים את הדברים סך הכל יותר טוב ונכון, ואתם תמשיכו להתעסק בסוגיית החלוצים, ואנחנו נמשיך לעבוד ולשפר את הדברים. אפשר לשאול את פאני עכשיו שאלה באמצע? רק ברק, אפשר? אני שואל. אפשר גם את פאני תוך כדי, כן. תגיד לי, בקרן, את האמת, נכון רצית להרחיק את הכדור ולא לבעוט לשער? לא, האמת שזה תרגיל מתוכנן, עבדנו על זה כמה פעמים. גם עשינו אותו כמה פעמים, היום התלבש לי, וכמעט הלך לי גול, גול יפה, אבל... כמעט זה לא נחשב. ובכל זאת, אתה יודע כמה מילים באמת על הדרבי, כי סך הכל 5-1 זה לא תוצאה שגרתית, בטח לא בדרבי. כן, עשינו משחק מאוד טוב, רצינו לבוא ולהוכיח את עצמנו, לשחק נגד קבוצה שהיא קבוצה מאוד טובה, מאוד, מאוד קשה. בכל זאת זה דרבי, רצינו לנצח ולהוכיח את עצמנו. ושמח שהשתלם לנו בסוף. ברק, אני לא זוכר איזה דקה זה, נראה לי דקה 20 הייתה עבירה גסה על אחד מהשחקנים שלכם. ואף שחקן פשוט לא ניגש לשחקן הפועל חיפה. אם זאת הייתה הוראה לפני המשחק, לא משנה מה קורה, אף שחקן לא הולך לריב, אף שחקן לא ניגר לפרובוקציות. כן, אני אשתף אתכם קצת בהכנה שלנו. שנה שעברה היו שני דרבים. בדרבי הראשון חשבנו שאנחנו ננצח רק בכדורגל ובאיכות שלנו, היינו מקום ראשון, והפועל חיפה היו למטה, והפועל חיפה באו והיו נחושים יותר, והפסדנו בדקה 94. בדרבי השני באנו יותר מדי בשיגעון, והיו שם אירועים שלא היינו צריכים להגיע אליהם, שתי הקבוצות אבל. ולכן רצינו למצוא את האיזון בין לבוא כן בטירוף, אבל טירוף אמיתי ונכון, לבין סטרקט הכדורגל שלנו, וזה היה דגש לשחקנים, והם עשו את זה בצורה נפלאה, וכמו שאתה אומר, לא רצינו להיגרר לפרובוקציות, לא רצינו להגיע למקומות לא טובים ולא יפים, ואני שמח שהתעסקנו בכדורגל,
וזה מה שניצח את המשחק, וזה היה חשוב לנו לעשות את זה. ברק, שאלתי אותך שלשום בכפר גלים, מה עם איכות? איכות היה נגד הפועל תל אביב 5 פעמים, אני, תלי, הבקענו 3. היום, בוא נגיד, ב-70% מהזמן היה לכם איכות, באמת, שאני לא זוכר איכות כזו. אני מדבר על שחקנים שרצו בלי כדור לכל מיני שטחים, הבלמים שהם לא ידעו את מי לקחת, בגלל זה גם דין דוד היה חופשי. וזה אחד הדברים הכי חשובים שהיו מבחינה התקפית לדעתי. כן, אז אמרתי שהיינו פשוט יותר מסודרים, עשינו את הדברים יותר נכון, שחקנים באו למקומות הנכונים, הייתה תנועה יותר טובה, הייתה הצטרפות, וזה מה שהיה. כמובן שגם היום, כמובן שאתה נותן גול מוקדם, אז יש לך יותר שטחים אחרי זה, והיינו את השטחים. נגד הפועל תל אביב היו פחות שטחים, אבל עדיין, שם עשינו את הדברים פחות טוב, וחשוב לדעת לשפר את הדברים גם כשאתה מנצח. תודה רבה. אז אנחנו, יש עוד שאלה, ואנחנו נעשה פאוזה, זאת אומרת, תעצרו את השידור הישיר. בבקשה, תודה. עכשיו. טוב, כן, ירדנו. רגע, רגע. סליחה, בבקשה. האופני ברק אמר בטלוויזיה שזה המשחק הכי טוב מאז שהוא הגיע. זה המשחק הכי טוב שאתה נמצא במכבי חיפה? היה לנו המון המון משחקים טובים. אני גם חושב שזה בין המשחקים הכי טובים שלנו כקבוצה ובתור שחקנים. זה דרבי שזה מעל הכל מבחינתנו, מבחינת הקהל, מבחינת העיר. ושמח שעשינו את התוצאה הזאת בסוף. אתה יודע, העובדה ש... תשמע, אתם נותנים כדורגל באמת מטורף. את הפועל תל אביב בהילוך ראשון שני ניצחתם 3-1 בקלות, היום נתתם הצגה, ועדיין יש את הפועל באר שבע שהיא מקום ראשון. העובדה שהיא כל פעם פותחת פער, זה לא גורם לכם ללחץ מיותר?